רוצה להמציא לכם על אפליקציה שנקראת Dragon Dictation, כמו שאתם רואים. אוקיי. מה שהאפליקציה בעצם יודעת לעשות, היא מאפשרת לנו בעצם באופן קולי לדבר, היא הופכת את הדיבור בעצם למלל, ולאחר מכן יש אפשרות לשלוח את זה בהודעת SMS, לשתף, במייל וכן הלאה. אז בואו נבדוק. אני כרגע עושה בדיקה לתוכנה. מה דעתכם? תכתבו לנו בתגובות אם אתם אוהבים את האפליקציה. כמו שאתם רואים, אם אפשר לראות, ממש רשם בדיוק מה שאמרתי. לאחר מכן, כמו שאמרתי, הקש פה. יש אפשרות להעתיק את הטקסט, לשלוח אותו בדואר, SMS, טוויטר, פייסבוק, הגדרות, איזה רשתות חברתיות ישתף באופן אוטומטי, לבחור שפות. אפליקציה מעולה, היא בחינם, ממליץ לכם לנסות. להתראות, ביי ביי.